עוד היה לי מטרה לדוגמה, סתם לדוגמה, אני צריך כל שאני צריך לעשות X כסף, עד שאני לא מגיע X כסף, לא משנה מה, אז אני אעבוד כפול, יהיה לי ככה עבודות אחרות, לא משנה איך אני מרגיש טוב לי, רע לי, מה קורה, אני הולך. ומצד שני, אני יכול לפעול מה אני מרגיש, מה כאילו משתלט עליי יותר. זה הכל תלוי כאילו לפי הקריזות שלי, איך אני כאילו מחליט ואיך אני כאילו מתנהל. אבל בוא עכשיו אני אחדש משהו. אז מה זה? עכשיו אני אחדש משהו, עכשיו תקשיב שנייה, עכשיו תקשיב שנייה, מה אני אחדש? אני אחדש כזה דבר בעיקרון, כדי ליהנות עד הסוף, אתה גם צריך להאמין שזה חשוב, גם אתה צריך להאמין, להיות איש אמונה, לקחת את הספר, זה כמו שכתוב לעשות הפוך. אם כתוב, למרות שאם תעשה רק הפוך, אז זה גם בעיה. בעיקרון צריך לעשות חצי, לקרוא ולעשות רק חצי, אם כתוב לשאול שאלות, אפשר חצי שאלות. כתוב, ולא להאמין, תאמין חצי. כאילו, כי אם אתה הולך עד הסוף לא תאמין, לא תשאר לך שום רצון. עכשיו, אבל מה אני מחדש עכשיו עוד דבר? שכדי שתרגיש חופשי, להתאהב, לסנוא, להתעצבן, לכעוס, להיפגע, להתמכר, כל הסיפור, בשביל זה, אתה באמת צריך להרגיש טוב בפנים. מה זאת אומרת? כי אם אתה עדיין בתוכך, אין לך את המקום שלא מפחד לכאוב, אז אתה תפחד לשקר לעצמך, אתה תפחד לאחז ברצון של עצמך. אתה מבין מה אני אומר? תסביר עוד פעם. דוגמה, מה אמרנו? אמרנו, נגיד שאתה רוצה לחיות חיים מעניינים, ולא חיים של שווה, לא ששווה זה רע, שווה זה לא טוב ולא רע, למרות שביחס אלינו זה הרבה יותר טוב, אוקיי? אבל בוא נניח שזה לא טוב ולא רע. אני מתכוון לחצי הכוס המלאה, לשקר של חצי הכוס המלאה, שזה שווה לזה. שכח, שכח, לא, לא, משהו אחר. תקשיב, בן אדם, כדי להתאהב, כדי באמת להתאהב, הוא צריך לחשוב שהוא באמת רוצה את זה. כדי באמת לכאוב, לשנוא, להתעצבן, אתה צריך לחשוב שאתה באמת לא רוצה את זה. עכשיו, אם אתה מודע לעצמך, אז אתה יודע שאתה לא באמת רוצה את זה, ואתה לא באמת לא רוצה את זה, אז אתה לא פה ולא פה, אתה בא לשווה. עכשיו, העניין הוא שכדי לשחק במשחק, כדי לבטא את עצמך, להיות יצירתי, לעשות דברים, לבנות פרויקטים, דברים, בשם כך אתה באמת צריך לחשוב שזה חשוב. אבל בן אדם רציונלי שיש לו שכל בקודקוד, מה פתאום שהוא... עכשיו, מה גורם לבן אדם לחשוב שזה חשוב? בא לו רצון, אומר לו, בוא נבנה פה בניין. דובר סתם, לא, בניין. עכשיו, אם הוא בן אדם שמאמין לעצמו, הוא אומר, אם בא לי רצון לעשות בניין, הרצון בא מעצמו בכל מקרה. זה, אל תדאג לו, הוא יבוא. תחכש לכמה שעות, יבוא לך רצון כלשהו. עכשיו, השאלה מה אתה עושה איתו. אם אתה מתחבר איתו, ומאמין בו, ומשקיע בו, וזורם איתו, ובונה איתו, ויוצר איתו משהו, או שאתה מטיל בו ספק, מי אמר, מי לא אמר, מכל הסיפור. עכשיו, בן אדם שהוא הגיוני, אז הוא יגיד לעצמו, מה פתאום שאני אזרום עם הרצון שלי? אם אני אזרום עם הרצון שלי, אני יכול לסבול, אני יכול להתמכר, אני יכול לכאוב, אני יכול להתאכזב. זאת אומרת, הבן אדם מפחד ללכת עם המטרות שלו עד הסוף, הוא מפחד להיפגע. זה הסיבה. לא, כי אם אתה מלא לי, אני אומר, עכשיו דובר, אין לי אנרגיה. אין לך אנרגיה, רק אתה אומר, לא יצא לי מזה שום דבר. לא, לא, תקשיב, תעצור, תעצור, בוא, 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 תעצור, תעצור. רגע, תעצור שנייה, תעצור. נגיד שבא לך רצון, אבל אין לך אנרגיה, כי אתה אומר, מה זה ייתן לי? עכשיו, תקשיב עד הסוף. אין לי בעיה אם שהוא ייתן לי, יהיה לי עבודה ואני ארוויח מיליון דולר. אתה רוצה להקשיב שנייה? אני לא יודעת, תקשיב, תקשיב שנייה, תקשיב, תקשיב. באה לך מחשבה, בוא נרוויח מיליון דולר. באה לך מחשבה כזאת. עכשיו, למה אתה לא מתאמץ כל כך הרבה? רגע, תקשיב על זה. כי אתה אומר, תראה, ביחס לכמות המאמץ, לא שווה לי את התועלת. עכשיו, מי כן מוכן להתאמץ שיהיה מיליון דולר? מי שבראש שלו יש לו שיגעון, שאם יהיה מיליון דולר, אז יקרה משהו. זה אומר, אז אני שווה משהו. נגיד שבן אדם חושב שהוא לא שווה כלום, אלא אם כן יש לו מיליון דולר, אז הוא מוכן להתאמץ הרבה הרבה כדי שיהיה לו מיליון, אבל זה לא בשביל המיליון, שהוא יהיה שווה משהו. עכשיו, אתה מבחינתך אומר, מה זה משנה? אם יהיה לי מיליון דולר, אני בסך הכל יוכל לקנות יותר. בשביל לקנות יותר אני צריך להתאמץ כל כך הרבה, לא הגיוני. תביא לי אותו בקלות, אני אקח, אני לא רוצה להתאמץ. עד כאן זה הסיבה. זאת אומרת, הסיבה שאין לך מוטיב דרייב,
מוטיבציה, זה בגלל, זאת אומרת, מה זה ייתן לי? ביחס לכמות המאמץ, מה זה ייתן לי? כי אתה לא נאחז ברצון של המיליון דולר. עכשיו, ואף על פי כן, לפעמים בא לך מחשבה שאומרת, בוא נרוויח מיליון דולר, אבל מה הבעיה? שאתה לא מסוגל לקחת אותה ברצינות. זאת אומרת, אתה אומר, מה יצא לי מזה? בסדר, אז אני אקנה עוד, אקנה פחות. מה, כאילו, אתה לא מצליח לקחת את המחשבה הזאת ולקדש אותה. אתה לא מסוגל להגיד, הנה זה אלוהים שלי, קוראים לו מיליון דולר, אני מסתכל. לא יכול. כי יש לך שכל. עכשיו, אם אתה עכשיו תפגוש מישהו אחר שעובד קשה, ותגיד לו, למה אתה עובד קשה? כי אני החלטתי שאני צריך להרוויח מיליון דולר. תגיד לו, תגיד לי מה, אתה משוגע? מה יצא לכם שאתה תרוויח מיליון דולר? אתה עוד תנסה ברציונל שלך, בהיגיון שלך, להסביר לו שהוא סתם מתאמץ. בעיקרון, לא משנה, בתוך הראש שלך אתה תחשוב שהוא טיפש. לא, שוק, זהו. בסדר, מה שאני בעצם בא לומר... מה שאני בעצם בא לומר, זה שאתה... עכשיו, אם הייתי אומר, אתה רוצה שיהיה לך כיף, ריגושים, וזה... אם קופצת לך בשבוע קרוב מחשבה להרוויח מיליון דולר, לך אחרי עד הסוף. איך אפשר להתחיל את הסבים נופלת? שנייה, אתה לא, רגע, תעצור, תעצור, תעצור. עכשיו, למה הייתי פה לך? עכשיו, למה הייתי פה לך? רגע, רגע, למה הייתי פה לך המחשבה? כי לא חשוב על זה. רגע, כי אתה תגיד, אבל זה לא חשוב לי להרוויח מיליון דולר. מה זה ייתן לי מיליון דולר עכשיו? אני אגיד לך, אתה יודע מה הפתרון? תאמין לה. אל תחקור, אל תשאל שאלות. רגע, תקשיב שנייה. באה המחשבה, אומר לך, תרוויח מיליון דולר. אל תשאל עליה שאלות, לך אחריה בלי לשאול שאלות. עכשיו, למה אתה לא עושה את זה? עכשיו, אם אתה תצליח ללכת אחרי המחשבה הזאת בלי לשאול שאלות, יהיה לך מוטיבציה, נכון? אם לא תשאל שאלות, איך שבא לך מחשבה מיליון דולר, אתה אומר, הנה, גיליתי את האור. אתה אומר לי, לשכוח את זה ממני. נכון. אני מדבק על משהו שהוא נקודה מכל כולי, בוא נקודה כאילו... נכון, נכון, זה בדיוק מה שאני אומר. אלוהים שלי עכשיו. נכון, נכון, בדיוק, יפה. עכשיו, למה עכשיו? יפה. לא מסוגל. יפה, למה אתה לא מסוגל? יפה, לא מסוגל. למה לא מסוגל? כי... כי זה יגמור תמיד לי עכשיו, ללכת, לעשות ככה, וכאילו סתם, מה פריוף? זה מולה פריוף. לא, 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 תעצור. אתה לא מסוגל, אני כן מסוגל נגיד, מה זה משנה? כי אני נתנהל כאן המטרה. בסדר. נכון, תעצור. תקשיב, אתה לא מסוגל... כי אתה לא חושב שמיליון דולר זה חשוב. אבל אם היית חושב שמיליון דולר זה חשוב, אז כן, כן, לא, שזה לא מספיק חשוב, בסדר? אהבה זה חשוב, מיליון דולר זה חשוב. שזה לא הכי חשוב. מיליון דולר זה חשוב. אתה מסוגל לחשוב שמיליון דולר זה הכי חשוב בחיים, ושבלי זה משמעות לחיים? אין לי שום דבר, אין לי שום לחשוב, שהוא הכי חשוב. עכשיו אני שואל, האם אתה מסוגל, האם אתה, ברמה הרגשית, מסוגל לדמיין שמיליון דולר זה הדבר הכי חשוב בעולם? לא. עכשיו, למה אתה לא, עכשיו, אתה לא רוצה לדמיין את זה, או שאתה לא מסוגל לדמיין את זה? לא מסוגל, זה נשאר לי אבסוד, כמו שאני אגיד, יפה, יפה. עכשיו, למה אתה לא מסוגל לדמיין את זה? למה בן אדם לא מצליח להתאהב ברצונות שלו, בפנטזיות שלו, בחלומות שלו, בשיגונות שלו? כי זה יפגע בו. כי אתה אומר, מה פתאום, מה, אני משוגע? בשביל מיליון דולר יסבול כל כך הרבה? זאת אומרת שהפחד שלך להיפגע, הוא זה שמשאיר אותך בשפיות להבין. להיפגע? כן. כי אם אתה תרצה מיליון דולר, זה ירוס לך את החיים. כי בסך הכל הסופי... עד שתגיע לזה מרורים, וגם לא בטוח שתגיע לזה. תבין, וגם תתאכזב. זה לא פחד להיפגע, אין לו פחד לא להצליח. זה מה שהתכוונתי. זה התכוונתי. זה לבוש שלו, זה לבוש שלו. וזה התכוונתי. כשאמרתי להיפגע, התכוונתי שהפחד הכי גדול, הפחד הכי גדול, זה אומר, ואם אני ממש ארצה את זה, אולי אני אקבל את זה, ואז אני עוד יותר יפה. זה הפחד הכי גדול. כמו מאמנה, אני עבדתי קשה, לפחות אני אקבל את זה. אבל אם בסוף אני גם לא אקבל את זה, בכלל נדפקתי. זאת אומרת עכשיו, זאת אומרת, שהסיבה שבן אדם לא מצליח להתחבר לרצונות שלו, זה כי הוא מפחד שאם אני ארצה אותם עד הסוף, אולי אני לא אקבל אותם. זאת אומרת, מה שאתה אומר, זה לא רק מיליון דולר, זה גם... זה רצון, זוגיות, מה שאתה אומר, זה הקריירה, המקצוע... מילה לא מפחד, כאילו, זה לא מתאים, כאילו, זה לא נשמע... שכח לפחד, זה הרבה יותר גורם לפחד. אתה אפילו לא מסוגל לעשות את זה... אתה אפילו לא מסוגל, אתה אומר, זה ידחק אותי, לא מסוגל אפילו. אתה לא מסוגל לחשוב על זה. אתה לא מסוגל לעבוד אלילים. רציתי להגיד, כמה פעמים דיימן, מה? אז מה, התעוררתי? לא, זה מה שאתה עוד זה אומר שאצלך יש דבר שנקרא אחדות שקרית. אתה אומר, תראה, או שאני באחדות שאין הבדל,
או שאני בנפרדות שיש הבדל, אני לא יכול גם וגם. אתה אומר, אני לא יכול. או שאני אומר שזה שווה, או שאני אומר שזה חשוב. ואז מצאתי לי פטנט אחר. רגע, תעצור, רגע, תעצור. בסדר, אבל אז זה לא... זה, אבל אין לזה, זה לא... נכון, וזה לא מספיק לספק אותך, אנחנו יודעים את זה, אני מסביר. יש מה שנקרא בספר אחדות שקרית, שבן אדם מגיע לאחדות מרחרות, אומר, הבנתי ששום דבר לא משנה, שום דבר לא טוב לא תראה, אבל זה בעצם ניטרל אותו, השאיר אותו שם, עכשיו הוא לא יכול לעשות כלום, כאילו זה קבל אותו בזיקים, עכשיו הבנת שזה שווה, אתה לא יכול לעשות כלום, לא יכול להתמכר, להתמגש איתה, לא יכול לעשות כלום. זה קוראים לזה אחדות שקרית. אומנם כשמישהו סובל, אתה אומר לזה כיף לי שאני לא סובל, אבל כמישהו נהנה, אתה אומר לזה חבל לי שאני לא נהנה. זה בדיוק זה, אנחנו קוראים לזה אחדות שקרית. איך יוצאים מהקונפליקט? מגיעים לזה, ואיך פותרים את הפלונטר? על ידי שהולכים עם האמת עד הסוף. מה זאת אומרת, הולכים עם האמת עד הסוף? אם בן אדם יהיה אמיתי עם עצמו עד הסוף, הוא באמת יחשוב שהכל, הכל, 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 הכל שווה, אז הוא יהיה מסוגל לבחור להגיד שזה לא שווה. כי הוא כל כך זה טוב, כי הוא כל כך זה שווה בעיניו, שהוא לא ייפגע גם אם הוא יגיד זה לא שווה. זה כמו מה שאמרת לי קודם לשאלה של שלום. זה בדיוק מה שאמרתי. לא, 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 זה תוספת. תגיד לי, למה עכשיו אם תוספת. אני אסבע וטוב לי? אני אגיד לך למה. למה שכבר אני אקום ואני אקפוץ? אני אגיד לך למה. תן לי לסיים עד הסוף. נסביר עוד פעם. כשבן אדם יש לו בראש קונפליקט, או שאני אומר שזה אותו דבר, או שאני אומר שזה יותר טוב מזה. אי אפשר גם וגם.